מי שיצטרף את ההכנה ואת ההסברים בעוד כמה דקות נעשה בישיבה. מי שרוצה לעמוד או לא יכול לשבת, לעמוד בבקשה מאחורי כל מי שיושב. So guys, if you just entered, the feeding and explanation in a few moments you're gonna do while we are seated. If you want to stand, please do so behind all those who sit. Thank you. בנוסף למי שלא מוצא את עצמו, יש עוד חלון שנמצא בקצה השני של המבנה, אפשר ללכת לשם או לקחת את המעלית בקצה של החדר לקומה מינוס אחת. So guys, if you can't find yourself, there's another window at the end of the building, you can walk over there or take the elevator to minus one floor. আর একটা উইন্ডো আছে বলছি